Magal. No tenía este gusto, eso es solo. ¿Qué? No tenía este gusto. ¿Qué no? La verdad, dice, ¿por qué no la gaste? ¿Qué? No tenía este gusto. ¿Y el cuento? ¿Y me dices que te ayudas? ¿Y este niño, no? ¿Para qué me dices que te ayudas? ¿Cuándo me dices que te ayudas? ¿A capi? ¿Y capi? ¿Y cuándo te ayudas? ¿Para qué no me capien? ¿Qué te ayudas? ¿Qué te ayudas? ¿Y un capi? ¿Y cuándo te ayudas? ¿Para qué no me ayudas? ¿Cuándo te Wow.
потом... Без криков. Я сама в барме так. Улю мамин лейнач. А вы не видели этот ролик с ним? Как он на тебя? А, слушай, он, наверное, не видел. Видел. Я что-то вот здесь оказался. Есть гвоздь, а не ходово. Давай гвоздь. Так вот. Звезды во мне функционируют сейчас. Эгвоздь. Ты что, ты же умеешь? Эгвоздь. Потом можем это в магазин с вами попробовать. Это лазерли. Вот сейчас и пробуем. Кирилл, это тут целый китай зашли. Надо уже быть не скрыты. אתה מושך את זה, החבל למשוך את המטרק. אני פשוט נותן פה תמונות. נכון. למה זה מתקופה ככה? איך שהוא מדמיין את זה. אבל הוא שאילו שאתה נאמר אותו, לא יודע? אבל הוא ניתק סגנות. כן, הכל עובד כאן. אז ברגע, איך שהוא משדר... תעשה איתי עוד פעם. אני לא עשיתי שום דבר. תעזור בבקשה. אני אשכה ש... לא הצליחה. נברן, דיוס, נעשה מה קורה לו. יש? תגיד, אני יודעת שגברים שעובדים עם אנרגיות בדרך כלל הולכים בלי שעון, כי השעון שלהם כל הזמן מתקלקל. אני לא מבינה את זה, כן? אבל ואתה הולך עם שעון, זאת אומרת שהשעון שלך לא מתקלקל. אני יודע להפעיל את האנרגיה במה שאני רוצה. זהו, זה מה שאני חשבתי. אני אמרתי, הם פשוט לא יודעים לנהל את זה. אז ילדים לפעמים זה כאילו בולח. שמעתם על... תופעה שנקראת פולטרגייט. שמענו. ברגע שמישהו מתקשר אליי ואומר, יש לו בבית פולטרגייט, אני שואל אותו שאלה פשוטה, האם יש ילדים קטנים? ילדים, מה זה פולטרגייט? זה לא לוח רפאים ולא שום דבר. זה אנרגיה ששייך למישהו, וזה בדרך כלל ילדים, 90% מהמקרים זה ילדים, שיש להם המון אנרגיה, הם לא יודעים מה לעשות עם זה, כי זה פשוט בולח. וזה עושה כל מיני דברים, אז ילד עובר ליד מדף ודברים נופלים מהמדף. הילד עובר מתחת לנורה וזה מתפוצץ. עובר ליד תמונה, זה נופל מהקיר. כשאני מתרגשת, המדורות גם מתפוצצות. כן, חושב. או שאתם יודעים שזה היה פה וחזרתם וזה היה פה. וזה... או משהו הולך לאיבוד, לא יודעת איך. את יודעת זה היה פה, פתאום את מוצאת את זה באיזה מקום אחר לגמרי זה. לא הגיוני. אבל זה שם. איך זה הגיע? הגיע. זה אנרגיה, זה הטלפורטציה היום. Если кому надо, то не надо.
Грегори, Грегори, мани от Ерха. Чема? נוגע לך ביד. הנה, רגע. ספר, תצטיק לי. עוד פעם, מה אני רוצה? נוגע לך. אם אני אגיד לך שאני לא נוגע לך בכלל, מה תגיד? מה תגיד על זה? חברים, אני אסתכל ביומן, נראה מתי ניפגש שוב. אני שבוע אם אתם רוצים להזמין עוד אנשים, אני אחזור על כל הדברים האלה, אז הם לא הפסידו שום דבר. תשמע, אני רוצה להבין.